קינה זה ז'אנר של פיוט, סוג של פיוט, כמו שסליחה זה סוג של פיוט. על החלי אבכה יומם ולילה. קינה זה רק אביל, הפקת כאב. לא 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 לא. בבכי יש ציפייה להיענות. בקינה אין. בכי, אני חושב, זה סוג של מתנה שיש לאדם, וגם לקהילה כנראה. כי שניהם ביטוי של כאב. מי הוא המיילל ברוח והרוח בו? מי הוא שישיר פתוח את חדרי ליבו? שזה מין סוג של תפילה, בכי. איך לעורר את הבכי? כמעט ולא פוגשים את המושג הזה, נשים מקוננות למשל בארץ, וזה אובדן לתרבות. מפיקות את הכאב הקמאי של האבל באשר הוא. לא צריכה להכיר את האדם הספציפי הזה שמת, או את המשפחה, אלא בוכות את בכי העולם. אתה נפגש עם מישהו שאתה גם בו לא מכיר, אפילו בשפה שאתה לא מכיר, אבל הוא מצליח לפרוט על איזשהו מיתר, שאתה אפילו לא מבין מה הוא אומר, אבל הוא נוגע בך באיזשהו מקום ששאר מהדהד לתוך הנשמה. בכי הוא באמת שאתה מרגיש שעד שהגרון נחנק ופתאום משהו פורץ שכבר על המילים אין תוקף ואין מקום, ואז רק הבכי יכול לבוא. זה שיר בכי. זה שיר בכי ששרים כולם. כך זולג לו על הלחי עצב העולם. קינה, כשהיא לא נובעת ממקום טוטלי, אז היא קוטריות. גם מול אנשים וגם אתה יכול לקטר לפני אלוהים. חסרה נגינתי. אתה נכנס לתוך הניגון של הקינה או של שיר האבל, אתה מרגיש פתאום גם את העוצמה שבהוויה. הרבה פעמים שירי עצב הם גורמים להתעלות הנפש. פרחים מתרסקים אל הקרקע. בגבעול חרצית אני מחריב את ישראל השלמה. אני לא נמצאת הרבה בסיטואציות של קינה, אלא אם כן באמת שירי יום הזיכרון, שירי יום השואה. ולא פארתי שמך בעלילות גבורה בשלל קרבות. זה עוצמה אחרת לגמרי. אני לא חושבת שהבכי היהודי הוא דווקא בכי רק תרפויטי. אולי יש לו צד נלווה שהוא צד תרפויטי, אבל יש בו, הבכי רוצה בעצם לשבור את המציאות. אתה רוצה להבקיע את הסגור של הבכי ולהוציא ניצוץ של חיים.